אני מבקש להזמין את אלוף במילואים גרשון הכהן, שיש לו עבר עשיר, אבל גם בהווה הוא עושה את התרגילים הגדולים של הצבא כבר הרבה שנים. אז בוא בבקשה גרשון, תמחאו לו כפיים כמו שאנחנו אוהבים. לא, לפני שאני מעצבן, אז תמחאו כפיים, אחרי זה זה בעייתי. אז פשוט, הפרת האיזון בין התמרון לאש, מתלבטים בזה בכל הצבאות. זאת תופעה שכל צבא מצוי בה, גם חיזבאללה נמצא בה. מלחמה היא תופעה אנושית ותרבותית, לא תופעת טבע. מכיוון שכך מדובר בתופעה שקשורה באדם, בתפיסות שלו, באמצעים שהוא יצר, וכדאי לבחון מה התנאים שחוללו את המציאות שבה כולם יודעים שהאיזון בין התמרון לאש השתנה. יש דעיכה בהסתמכות על התמרון, דובר על זה קודם, עליית מעמדה של האש, גם על זו הטקטית, גם זו המערכתית, והטענה המרכזית שאני הולך לומר, אני דרך אגב אמרתי את זה לחברת הכנסת מרב מיכאלי קודם, אני מסכים בהרבה ממה שהיא אמרה, ואפשר לסיים את ההרצאה שלי באמירה שהכל מתחיל בתכלית שמבינים אותה, אבל הטענה המרכזית שאני רוצה לברר פה, זה שהשינוי בעניין הזה נובע משינוי כולל בתופעת המלחמה, ולא רק מאיזה שהם פערים שהתמרון לא קיבל את המשאבים, לא התאמן. אם רק היינו מציבים לו את המשאבים המתאימים, הוא היה בכשירות המתאימה, ואז היו פחות היסוסים בהפעלה שלו. ועל הדבר הזה ששינה את העניין במה שקשור לתופעת המלחמה, אני רוצה להדגיש כמה דברים. כמובן שיכולות האש התפתחו, זה בהחלט משנה את העניין, כי במקום שהפיתוי להפעיל יכולות אש הוא כל כך גדול, כשהם יכולים להגיע לכל מיני חדרי חדרים במיקוד נקודתי, זה בהחלט פיתוי גדול. זה לכשעצמו מסביר את העניין של התמרון שהשתנה. צה"ל מצוי במבוכה כבר כמה עשורים, כדאי להזכיר את שני המבצעים הגדולים תקופת לבנון בשנות ה-90, דין וחשבון וענבי זעם, שגם העצימו את המבוכה. מה התפיסה הרווחת שאותה אני רוצה לשים, ויחד עם זה לומר שהיא נכונה, אבל היא לא הסיפור העיקרי. היא נכונה בחלקה. מה מסבירים לנו? כמובן מדברים על אובדן הרלוונטיות למול אמצעי לחימה חדשים, והתעוררו מכשולים חדשים משמעותיים ביותר לתמרון שהם אובייקטיביים. רק כדי להגיד את זה בצורה פשוטה, מה שאמרה חברת הכנסת מרב מיכאלי ואני מסכים איתה, והשאלה היא האם אתה רלוונטי, הרי אתה לא הולך להפעיל תמרון ולצאת לא אפקטיבי ולא רלוונטי. הסברתי את זה למשל בכמה מקומות, פעם אחת במעגן מיכאל, לא להאמין, אמרו לי, אתה מסביר שאי אפשר לנצח, לך תצטרף לארבע אמהות. אמרים, לא, אני בא להסביר משהו אחר. והיו שם צנחנים, זה אנשים שניצחו בעבר. אז ארבעה דברים שינו את העניין של האפקטיביות של הכוח המתמרן. כמובן, בצורה מאוד מסיבית, טילי הנונטט בכיף רחב, באיכות מעולה, כמו קורנט, שינו לחלוטין את קצב השריון, פגעו בדומיננטיות של יכולת התנועה. אני זוכר את סגן הרמטכ"ל יאיר נווה מסביר שכל תוכניות המתקפה שלנו לסוריה, בימים שסוריה הייתה סוריה, אומר, תשכחו מזה, אתם לא תגיעו לדמשק, אני מפקד גיס שצריך להגיע לדמשק, יושב פה רמטכ"ל לשעבר שהיה אז אלוף פיקוד צפון, שמסבירים לנו שהמכשולים ויכולת המניעה שלנו מלהגיע למימוש היעד הם קשים ביותר. הדבר השני, הלחימה האורבנית, לא נפרט. הדבר השלישי זה זירות המטענים שהשתכללו מאוד, ותת הקרקע כמוקד חדש. פסח מלובני שיושב פה כתב מאמר מרהיב על התת קרקע בסוריה.
על ערים שלמות בתת קרקע שמסבירות שאתה יכול לכבוש את המרחב מעל הקרקע ועדיין לא נגעת, לא התחלת לגעת ביכולות שלמות שנמצאות מתחת לקרקע. כבר בסוף שנות ה-90 ובוודאי בשנות 2000 היו ערעורים על התמרון. תרגיל הגייס של מאיר דגן, אני עמדתי מולו בתור מפקד הגייס הסורי, הוא קרא לי ואמר לי, אל תעשה קונצים, אל תהיה גרשון, תבטיח לי להיות סורי, אתה עזר אימון. והבטחתי לו, ובסוף שיבשתי את כל ההתקדמות של הגייס שלו, ובתחקיר המתכלי הוא הסביר שבמתאר האיומים החדשים שנוצר, ביכולות והקשירויות שיש לצה"ל, כל מה שהוא מתכוון כמפקד גייס במתקפה לסוריה, זה לעשות מהלך קצר עד לסברני, לעמוד שם, לחכות לדיוויזיות העומק שיבואו להתנפץ עלינו, ונחסל אותם עם יכולות האש. כמובן, מחלוקת גדולה עם אמירם לוין, אלוף הפיקוד, שחשב שצריך להמשיך, הוא חשב לעצור, לעשות מהלך קטן, כי הוא טען שנוצרו מגבלות חדשות. זאת אומרת, אנחנו שם כבר הרבה שנים. עוד משהו משמעותי שקרה. מה הוביל השינוי? דרישה להתאמת האמצעים, להתאמת הפלטפורמות, למיגון מתאים כמו מעיל רוח, לציוותי קרב מתאימים עם יכולות הנדסה מתאימות, לסיוע אווירי קרוב, סיוע אש קרוב, התוצאה מיידית, עלייה תלולה במחיר הפלטפורמות. ומה זה גורר? ירידה משמעותית בסדר הכוחות, כי אם באותו כסף אני יכול לעשות פחות כוחות שהם רלוונטיים, זאת גם הייתה הסיבה שהאלוף ינאי כראש אגף התכנון חיסל חלק גדול מחטיבות השוט בטענה שממילא הם לא רלוונטיות למתאר האיומים החדש. זאת אומרת, צה"ל קיצץ בסדק בין היתר מכיוון שהפלטפורמות הרלוונטיות עולות פי כמה. צריך להבין שכוחות משוריינים לא רק בצה"ל אבל במידה רבה גם בצה"ל נוצרו על רעיון של מסה זולה. בניין הכוח של צה"ל החל משנות ה-50 בנוי על היצף גדול של גרוטאות. האמריקאים ייצרו מעל 60,000 שרמנים שעמדו בגרוטאות אחרי מלחמת עולם שנייה, זחלמים, שרמנים, וזה בנוי על מסה. היא זולה, היא לא יקרה באימונים, בהחזקה, והיא אפשרה את החזקת המערכת המשוריינת של צה"ל. היום הסיפור הוא אחר, אין כלי נשק מגרוטאות, ומכיוון שמדובר במעט שעולה המון, התמרון מצטמצם. אבל עדיין לא רק על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על בעיה תפיסתית קשה פי כמה. ופה חלק גדול מהבעיה, ואני אסביר את זה לפני כן דרך האמירה, שכולם מכירים אותה. הרמטכ"ל לשעבר שיושב פה בוודאי מכיר אותה לעומק, ומדברים עליה בגלוי. ראש ממשלה, ולא רק ראש הממשלה הנוכחי, הם אומרים, כשמביאים לו את התמרון, הוא עצמו מוריד את הרעיון מהשולחן, הוא מבין את הסיכונים, לא רק בגלל המחיר, אלא גם בגלל השאלה, ולמה זה מביא אותי, והוא בעצם יודע שטוב שיהיה הכוח הזה, אבל הוא יודע גם למה הוא רצוי לו להימנע מלהפעיל אותו. ובעצם אומרים, אנחנו לא מצליחים לשכנע את הדרג המדיני במה שאנחנו יכולים לעשות, ובואו נהיה קצת יותר טובים, נשכלל את עצמנו, נשכנע שיש לנו ביד משהו מועיל. וכאן שאלת התכלית. כשמדברים על התכלית לתמרון, יש ארבע תכליות, אחת קלאסית. הראשונה הקלאסית זה לכבוש, בשביל להיות שם, בשביל לנכס. מה שנקרא We are here in order to stay. איך זה כתוב בתול צה"ל? עד היום זה כתוב. וזה אפילו יכול לעורר גיחוך, עד כמה שזה בעייתי בתאימות למציאות. המתקפה חותרת לשינוי בכפייה של המציאות הפוליטית אסטרטגית הקיימת באמצעות החלת הריבונות של המדינה הכובשת על השטח הנכבש. אז זה ברור, ביסמרק כובש את אלזס, וזה הופך לאזור גרמני כמו שהוא רוצה, ולחיילים נורא ברור מי
הדרג הפוקד העליון המדיני ועד אחרון החיילים, ברור מה התכלית, כי אלזס צריכה להיות גרמנית, ומאותו רגע השאלה היא ברורה, ואם האויב נסוג וקיבלנו את המרחב ולא קרב, אז השגנו פעמיים. המרחב הזה, העניין הזה של הפונקציה הזאת פשוט, ואין עם זה שאלה. העניין השני הוא להשמיד כוחות. נגיע לשם או נעורר את האויב או נשצור עליו קרב, נשמיד אותו. כל המלחמות בעבר, כולל קרב ווטרלו ודברים כאלה, נמצאים שם כי זירת המרחה מלכדת את הכוחות למקום מסוים, ושם אתה משמיד אותם. זה היה גם במלחמת ששת הימים, השאלה איך מגיעים להתנגשות עם הדיוויזיות המשוריינות של צבא מצרים, ומשמידים אותם כתכלית למערכה. כי אם הם יוצאים מהמשחק, פחות חשוב סיני, יותר חשוב השמדת הכוח הזה. הדבר השלישי הוא עיצוב המרחב, או מניפולציות על המרחב. כמו הארמיה השלישית, הכיתור שלה, ועוד הרבה דברים אני לא רוצה לפרט. והדבר הרביעי שקיים היום הוא שלילת איום הרקטות לסוגיו. להגיע לשם, כי אנחנו לא מצליחים לשלול את זה בלי להיות שם. כשאנחנו מסתכלים על ארבע הפונקציות האלה, הפונקציה הזאת לא קיימת במידה רבה. לא רוצים להילחם עוד פעם בלבנון, לכבוש ולהיות שם. והאמריקאים לא רוצים לכבוש את עיראק בשביל להיות שם, והם שם והם לא יודעים איך לצאת. זאת אומרת, חלק גדול מהשאלה של בשביל מה, נובעת מזה שהפונקציה הכי בסיסית, הכי מסורתית, מוכרת, יצאה במידה רבה מהמשחק. הפונקציה השנייה, שואלים, רגע, אם זה להשמיד כוחות, אני יכול לעשות את זה באמצעים רבים מהאוויר. הפונקציה השלישית היא בעייתית, ותכף אני אסביר במה היא נהייתה בעייתית, והפונקציה הרביעית היא גם בעייתית במידה מסוימת. כי אם הלכתי לדרום לבנון וכבשתי את כל דרום לבנון, אבל האויב בנה מערכת איום שהעומק שלה עד בקעת הלבנון ועד תדמור וצפון סוריה, ותל אביב ממשיכה לחטוף כשאני כבר יושב על אוואלי, אז אני בבעיית רלוונטיות רצינית. זאת אומרת, כל הפונקציות האלה נמצאות היום בסוג של אתגור רציני, ואת הדבר הזה אנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו מסבירים מה נוצר לנו. זה לא שאני צריך להצטרף לארבע אמהות, ולא שהחיילים לא רוצים להילחם, אלא שיש פה מצוקה ביכולת לעשות משהו שהוא אפקטיבי ורלוונטי. אתן לכם דוגמה של תמרון אפקטיבי ורלוונטי של הנשיא פוטין 2008 בגיאורגיה. הוא ניצל הזדמנות של אולימפיאדה בסין וטעות של השליט בגיאורגיה, והשליך ארמיה משוריינת לתוך אבחזיה ולאוסטיה. ואחרי שהוא השלים את הצגת היכולת, הוא החזיר אותה אל הקווים הרוסיים. אבל אם שואלים מה הייתה הפונקציה, במידה רבה הפונקציה מספר אחד, הוא עשה אותה בתחכום. את הכוחות הוא השיג אחורה. אבל האפחזים שהם רוסים, שהם אזרחים גיאורגים על פי הממד הפורמלי, די יורה, משמעות האחיזה הרוסית שמה הפכה דה פקטו לכזו שבעצם אבחזיה היא זו רוסי. זאת אומרת, הוא על ידי המהלך הזה השיג את הפעלת הכוח המתמרן. הרלוונטיות פה הייתה ברורה לחלוטין. אבל אם אנחנו מסתכלים על עניין כמו עיצוב המרחב, כיתור. ניקח למשל את סיפור עזה. כשיגאל אלון רוצה במבצע חורף להגיע לאל-עריש והוא מגיע, התכלית שלו זה לאיים על התספוקת, ציר ההספקה העיקרי לרצועת עזה לכוחות המצרים ולכיס פלוג'ה, ועל ידי הביטור הזה של המרחב הוא מצפה שהם ייסוגו. מי היום מביא את התספוקת לרצועת עזה? אנחנו. זאת אומרת, מה אני צריך לעשות כדי שלא יהיה להם חשמל ומים? זה לסגור את החשמל והמים. זאת אומרת, במידה רבה כשאני שואל את עצמי, מה תכלית התמרון כשאני הולך לרצועת עזה? יש שאלות לגמרי לא פתורות, וכאן קרה משהו מעניין בצוק איתן. מאותו רגע שאיום המנהרות הפך למוחשי, ובני גנץ הרמטכ"ל
אמר את זה כשהוא ראה את ה-13 יוצאים מהמנהרה, ב-16 לחודש, הוא הבין שאי אפשר לא לטפל באיום המנהרות. מאותו רגע נוצרה תכלית לתמרון. התכלית לתמרון לא הייתה בשביל לכבוש ולהיות שם, לא בשביל להשמיד כוחות, קצת עיצוב מרחב, אבל על מנת לשלול את כושר התמרון ההתקפי של האויב דרך המנהרות ההתקפיות. זאת אומרת, מראש הוגדר תווך שבו נמצאות המנהרות, שהגדיר גם את גבולות המרחב לתמרון ואת התכלית שלהם. זאת אומרת, השאלה העיקרית כאן היא שאלת הרלוונטיות, כמו שנאמר קודם. ועוד בשאלת הרלוונטיות, עד כמה היא שורשית. אהוד ברק, שר ביטחון בשנת 2008, עומד בכנס ספק, ואם הוא אומר את זה לכנס ספק, בוודאי אפשר להגיד זה פה, זה היסטוריה, ומסביר את מגמת השלום שהוא מוביל עם הסורים. הוא אומר כך, תבינו, תהיה מלחמה, אנחנו נתקוף בסוף, נגיע עד פעתי דמשק, ונאיים על דמשק, וימשיכו לראות טילים על תל אביב, ואת זה לא נצליח להביא לידי סיום, אלא אם כן נמשיך הלאה והלאה, ונגיע עד חלב וחמה, ואז ניכנס למסע ומתן, ונקודת הפתיחה למסע ומתן תהיה קווי 4 ביוני 67, ואת זה אני יכול לעשות גם עכשיו, אז למה לעשות את כל המלחמה? זאת אומרת שהוא בעצם הציב סימן שאלה גדול על התוצאה, על ההישג האסטרטגי שיכול להינתן בידיו, אם הוא מממש את תכלית התמרון ולא מסוגל לממש ממנו איזשהו קלף מיקוח שיש לו ממשות להישג שאחרי זה. מהבחינה הזאת, אם אני הולך ומסכם את העניין, ואני עוד פעם חוזר למה שנאמר כאן על עניין התכלית, אז מפקדי היבשה נוהגים להתלונן על מעמדם שכביכול הפך לשולי, לא סומכים עלינו, הטענה הזאת היא טענה שולית. אני מסיים מיד, אל תדאג. זה לא שהעם והקברניט לא מוכנים לשאת במחיר התמרון. אם יהיה להם רעיון שהתמרון מצדיק את התכלית, הם ילכו עליו והעם ייתן לזה גיבוי. ולכן זאת שאלה מצביעותית ושאלה מדינית, היכן הדבר הזה יהיה נדרש. ועוד משהו קטן לומר בעניין הזה. בחיבור בין הממד המיקרו-טקטי לאסטרטגי, זאב אלמוג שיושב פה אמר לי פעם, איך רפול היה אומר, את האויב צריך להרוג עם מרחק מטר ולא קילומטר. את זה עושים בקרב החיכוך של היבשה. וגדי אייזנקוט, שהוא היה מפקד אגודת איו"ש, הרחיק מזירת הפעולה את הפעלת האש, מסקרים ומטוסים, וקבע עדיפות מוחלטת ל-M16 על-F16. כי הנוכחות של הלוחמים במפגש עין בעין, היה לה אימפקט שאין לו תחליף. וזה גם השיג את ההישג הנדרש. אם כך, נותרה השאלה הגדולה, לא האם צריך את התימון, אלא מתי, היכן, לאן ולשם מה. שאלות גדולות.